לא פתוח. אני אגיש עבודה. קיבלת הרבה קומפלימנטים מהסיפור של יפה. כן. אני לא טוב בשיפור הזה. כל מודל שיש לכם פעולה. כן, נכון. אני לא קראתי את מה שכתב לך. אני לא קראתי את זה. היו פה ניסיונות פענוח על ידי כל מיני חוקרים. יש כל מיני דעות, כל מיני קריאות של הכתב. בקיצור. מה ש... מתברר כנראה, עוד פעם, זה נתון גם כן במחלוקת, מופיע שם, באחת הכתובות מופיע השם המפורש, במקום אחר, יש שם... במקום אחר מופיע ירושלם. המערה מתוארכת בסוף המאה השישית לפני הספירה. מכיוון שבבית לוי, היישוב הקרוב, אין מהתקופה הזאת שרידים, ומכיוון שלא יודעים מאיפה האנשים האלה, מניחים שהם ברחו מכיוון הארץ הנושבת ביהודה בעקבות מסע נבוכדנצר. היו קלים גלים. בית ראשון, בית ראשון. כן. והם חיו פה בסביבה כפליטים או משהו. זהו כרגע. אז זאת מערת ירושלים. סיפור מעניין, אנקדוטה, אבל יש לה... מהלכים מעשיים. יום אחד אני באתי פה בטיול, כי פה עמדו אוטובוסים של תיירים, שלושה אוטובוסים מפוארים. בקושי, אני לא יודע איך הם עברו את השלולית שם, אבל עמדו פה. מתברר, התחלנו לטייל, נכנסנו לחורבה, אנחנו רואים פה המון אנשים, ובכנסייה, כולם אמריקאים, בכנסייה שש נשים, כל אחת, בממדים האלה, מבוגרות, יותר מבוגרות ממני, זאת אומרת אולי בגילי שהיום הם היו אז, עמדות עם מטטים ומטטים את הפסיפס, ואז פגשתי פה בדיוק יחד איתם את הארכיאולוג יעקב קלמן שחפר פה, זה היה כבר אחרי 2006, 2007, משהו כזה, זה 10 שנים. פגשתי את קלמן, שאותו מה העניין, הוא אומר, זה המורמונים, באו, חיים פה כמה שנה, הם עושים פה מיסה. בכנסייה, באים אנשים מורמונים מיוטה, בארצות הברית, הם גם מימנו את החפירה, התברר שבית לויה זה המקום הקדוש שלהם, ובית לויה התקדשה בגלל המערה הזו. כי בית לויה קראו פעם בית להי, זאת אומרת, בכתובים. זה מופיע כבית להי. בית להי של הערבים? לא, בית להי. ויש להם, במורמונים, בקדושים, המייסדים של הכת, אני לא יודע להגיד את זה במדויק מי ומה, יש לו איזה נביא או משהו בשם להי. אז זה קשור אליו. אחד ממייסדי, אבני הפינה של האמונה המורמונית. אז הם גם מממנים פה את החפירות. ימצאו את המקום הזה, והם גם באים הנה כל שנה עלייה לרגל, מבקרים את המערה, עושים מיסה בכנסייה, וזהו. הקדוש נקרא להי? להי, להי. בעברית כותבים למד היו. במונה המורמונית. רגע, רובן. טוב חברים, מבחינת מה ש... רגע, רוצה להגיד משהו. אצל המורמונים, התמונה המורמונית, גאי היה נביא יהודי מתקופת סוף בית ראשון, 600 לפני הספירה, שהוא חזה את החורבן ולכן עלה על ספינה, הפליג לארצות הברית, פגש שם את ישו. וייסד שם תרבות קדמונית שהצאצאים שלהם והמורמונים. נכון, זו תוספת יפה וחסכתלית. אבל עכשיו הקשר, אתה יודע איך קוראים לך? יואב.
תודה ליואב, אכן מילים נכונות ודרבנות, בתוך וגם... זו לקראת הדברים. עיקר, זה פשוט לחזק את העניין של להי. הבית לויה, יש בית לויה, היו הוגים את השם בית להיה, או להיה, ואכן למייסד הדת המורמונית, סקוט נדמה לשמו, מייחס את הדת שלהם לאיזשהו גילוי שהביא לאמריקה, לצפון אמריקה, נביא ושמו להי, L-E-H-I, וכיוון שאנחנו נמצאים פה באזור, הם מייחסים את הדבר הזה לכך שפה על קיר המערה, וגם בתוך הרצפות של הפסיפס בכנסייה נראה שמופיעים ציורי אונייה עם מפרס. כאן מטושטש ושם בצורה ברורה מאוד, אמנם זה לא מאותה תקופה, ולכן הם אומרים שיש כאן תוספת מאוחרת יותר, ושהשם בית לויה קשור לאותו להי שהפליג באונייה, והוא מנמלטי האסון בירושלים, החורבן של בית שני. אמונה נוספת אומרת שעניין הספינות קשור לזה שבית לויה, אנחנו כתבים עם וו, ובית לויה זה קשור ללוויים, אז יש סיפורים על לוויים שנמלטו מהר יהודה ומירושלים, עם ממצאים קדושים, ונמלטו לכיוון מצרים. ובדרכם הם עברו כאן, אכן כאן עוברות דרכים שלאחר מכן יתהיינה גם דרכים רומיות, וכאן ציירו את אותה ספינה, כי הם היו בדרכם להפליג בספינה למצרים, להציל את עצמם, כפי שהאמונה, כפי שהנבואה של ירמיה אומרת. ועכשיו אוסיף את הדברים שהם באמת רציתי אני, בתפקידי שלי פה בכוח לומר, וזה, אנחנו נעים עדיין על ציר הפטרולים, ואת המערה הזאת גילו, כמו שהבנתם מאבישי, עקב פיצוץ או פריצת דרך של בולדוזרים שנעשו כאן, או דיניינים, או ממש כל מה שלא היה פה. ואז ב-61, כשפרצו את הדרך, אכן זה התגלה, והעבודה שנווה כאן היא משנות ה-60 כבר. והממצא הוא מאוד מיוחד, כמו שאבישי אמר, הדגש הוא שזה ברזלי, ברזל 2, זאת אומרת משהו מאוחר, מאוד מאוד קדום, מבחינת האזור, תולדות האזור הזה. מראה שכשאכן יהודה הייתה יהודאית בתקופה היא. ועכשיו נקפוץ לדרך הפטרולים, אמננו שהיא 61, יש לנו פרק זמן בין התקרית שראינו בגבעה הקודמת, של אותה מחלקה של פני, ואני דוגם רק תקריות גדולות, כי האזור פעיל וכל יום יש פה יריות ולמדי פעם פצועים והרוגים. אני עולה על תקרית גדולה במשמעויות של עבדות ישראליות, וזה קורה ב-10 בספטמבר 56. קודם היינו באפריל 49. עכשיו אנחנו קופצים, אמרתי בין לבין יש כל הזמן פעילויות, אבל תקרית עצומה. מה קורה כאן? ישנו כבר המתקן לאימונים של בית גוברין, ומביאים לפה את קורס מקים של צה"ל, של עתודאים, קורס מקים לעתודאים. חלק לא קטן מהם רפואנים, חלק אחר הם אנשי הפקולטה לחקלאות שלומדים, הם הרפואנים עד היום דרך אגב, בירושלים שנה א'. והם באים לפה, חלקם מבוגרים, יוצאי מלחמת השחרור, שבגיל יותר מבוגר הלכו ללמוד, הרבה קיבוצניקים ביניהם, והם יוצאים לכאן להתאמן, והמשימה שלהם היא לצאת מאזור המתקן וללכת, הדרך עוד לא קיימת, ללכת על קו הגבעות, או קצת בשיפוליים המזרחיים שלהם, צופה על עידנה, ממש קרוב לקו הירוק, להגיע לאזור הקרב שאנחנו היינו בו מקודם, בגבעה ההיא, לפנות לתוך נחל אחיש, ולסיים במעל שהקימו להם בדיוק מתחת למערת סלומה. ממש מעניין, בין סלומה לבין ביר דוויימה, שנהיה שם. זאת אומרת, הם פחות או יותר הולכים בציר, במקביל לציר שאנחנו הולכים, והנה הם מגיעים, ומגיעים ממש לגבעה הזאת, זאת גבעת געדה, חירבת ג'מומה, ומסתבר שהכפרים מעידנה עדיין לא סבעו דם, והם ממתינים להם כאן בוואדי, כשהם הולכים בצד האחורי של המזרחי, האחורי של הגבעה הזאת שלפנינו, ובמפתח של הוואדי, משהו כמו קילומטר וחצי מכאן, מזרחה, משהו כמו 2.5 קילומטר מעידנה, מכאן לעידנה, הם עולים על מערב רציני של המשמר הלאומי הירדני שהסתייע במקלעים, מקלעי ויקרס. התחקיר נעשה, שאני מספר עליו, נעשה על ידי הקב"ט של המועצה האזורית לכיש, ירון, שגר בשקף. הוא דיבר על זה בהרצאה שהוא נתן לו מזמן, לפני שנתיים או משהו כזה, במדרשייה, והוא באדיבותו הוא מסר לי את הדברים מחדש, ועכשיו אני יכול לזכר ולספר לכם. אז הכוח עלה כאן, היו שלוש מחלקות, ולא ניכנס לשמות וכולם, הוא פרס אותם בשטח, הוא יודע הכל, עשה תחקיר של כמה שנים על הדבר הזה, ואז הם נתקלים בכוח מקלעים, באש מקלעים כבדה של הירדנים, שמתחילה לקצור בהם,
פלוס מטפטוף של מרגמות, לא פחות, זאת אומרת, זו תקרית מאוד משמעותית, ואז המחלקות נסוגות ממש לכאן, נסוגות מעבר לגבעה לתפוס מחסה באזור הזה, והן מתקדמות לכיוון הגבעה הזאת שכאן לידינו היא חרבת סימנטו. הן יורדות פה במורד לכיוון חרבת סימנטו, ואז מגיחים מהוואדי, שוב כוחות ירדנים, סוגרים עליהם, והתוצאה היא בסופו של דבר שהכוח מתפזר לכל עבר. נופלים לנו במכת אש הראשונה והשנייה סך הכל 6 הרוגים פלוס 3 פצועים, 2 במצב קשה, 1 במצב אנוש מתוכם שנפטר מאוחר יותר, כך שסך הכל בפעולה הזאת נרגים לנו 7 עתודאים מכל רחבי הארץ. הדבר הזה מזעזע את הממשלה ומזעזע שוב, טקסס עולה לחדשות כמות כזאת של הרוגים וגם חבר'ה כל כך טובים, עתודאים וכדומה, אז זה מזעזע בצורה מאוד רצינית. וכבר בלילה הממשלה מתכנסת ומחליטה לתת עובדה ניצחת לירדנים שהגבול הזה הוא לא גבול פרוץ, ושמדינת ישראל תעמוד על זה שהמצב של טקסס לא יכול להימשך. וכבר בלילה הוא, אנחנו מדברים בין ה-10 לבין ה-11 בספטמבר 56, נקרא אריק שיר, 56, נקרא אריק שרון למקום. הוא יושב שטח הכינוס הוא בערך במקום שהיינו בדוויימה. כבר קיימת המציאה, היא מקום קטן והיא אחזות. אז בשיפוליים של האחזות נערך גדוד 890 של הצנחנים פלוס תגבורת מנחל מוצנח שכפוף לצנחנים. הפיקוד הוא של אריק שרון, סגן אלוף שרון. הפקודה היא לעלות על עידנה ולבצע פיצוצים משמעותיים בכפר, אבל באיזושהי צורה כנראה שהכפריים שיערו שיקרה דבר כזה, וגם אולי יש תצפיות דומניות שלהם בתוך השטח שלנו, והמודיעין שלנו מוסר שלא יהיה פשוט להיכנס לעידנה, ולכן מסיתים את הפעולה עוד באותו לילה דרומה יותר, לא מאוד רחוק מכאן, כאשר חסימה גדולה תתבצע בין עידנה לבין המקום ההוא, והמקום הוא, נו, זה מבצע יונתן, לא יונתן של אוגנדה, מבצע יונתן, 56. דר צמת. משטרת, או הרהבה, הרהבה. אוקיי, ליד תנא עומרים של היום. היינו שם. היינו עם שמעון, נכון, שם נפצע מאיר הר ציון. אז הקרב הזה הוא קרב שבו, והפקודות הן לבצע משהו שיזעזע את הירדנים. ורק שרון נותן פקודה שלא חוזרים בלי פיצוץ עד האבן האחרונה של המשטרה, ואכן זה מה שנעשה שם. אנחנו לא ניכנס לסיפור הקרב שם, זה עבר טיול בפני עצמו, רק נאמר שהחסימה ששמו כאן לא רחוק מאיתנו על הכביש הירדני לאורך הקו הירוק, מצד ממזרח לקו הירוק שהולך מעידנה, דיר צמית, בית אווה, דרומה, מעלה לנו קציר דמים משמעותי לירדנים, ובסך הכל נרגים בפעולה הזאת 30 חיילים ירדנים ואנשי משמר לאומי, מכה מאוד גדולה ועשרות פצועים, כך שזה נתן את רישומו. אבל אני כבר יכול להבטיח לכם שהרישום הזה לא נשאר למשך זמן מאוד ארוך, וכמה ימים לאחר מכן כבר יקרו עוד כל מיני פעולות של הסתננות ועוד כמה פעולות של הריגה, אבל לא ניכנס לזה ברגע זה. אבל בכל אופן, התחנה הגדולה הזאת של פעולת התגמול הרעווה קשורה ממש פה בגבעה הזאת ובמורדותיה, ובאסון הנורא שבו נפלו לנו 7 מטובי בנינו, 7 אנשים טובים, משכילים, באמצע המסלול להכשרה שלהם להיות מק"ים ואחר כך קצינים של צה"ל. לגבי נסיבות הנפילה, גם אני שמעתי הרצאה, אז בואו נשמע גרסה נוספת ולא נתקן את ההיסטוריה. החבר'ה האלה, לא הירדנים, לא עשו למערה ולא סתם ירו. הם הלכו והחליטו מי מוכר להשתין על אבן בציר המערכת. התחרו ביניהם והלכו והשתינו על אדר המערכת. סובות. רק עובדה. התגרו בהם. כנראה שאת הירדנים זה יחיס בכל זאת. מנפצי המיתוסים. ואז הם ירו בהם. עכשיו, מה שלא אמרתי, כן, וזה חשוב, זה הזכיר לי, שגם המקרה הזה הוא מקרה מזעזע מצד הגופות של האנשים שלנו. הירדנים גררו לפחות 6 מהם מעבר לקו הגבול, חתכו להם את אברי המין, שחיתו להם את הפנים. זה כנראה, הרבה, עוד פעם, סבא, לא זה הרבה. כנראה עידנה עשו את זה, כנראה, כי היה פה פאזה, היה כבר פה בלגן אחד גדול של כפרים מסביב, והם החזרו לנו אחרי יומיים, הירדנים התעשתו והחזירו לנו, הפעם לא לקח חודשיים, והם חזרו במצב נורא, והיום הזיהוי היה מאוד קשה, אבל זיהוי אז לא היה DNA, וזיהו אותם, ובסופו של דבר הם קבורים ברחבי הארץ, כל אחד במקום מושבו, בניגוד למקרה הקודם שכולם הובאו לקבורה ברחובות.
כמה סמלי שגדוד 890 תופס עכשיו את הגזרה. חבר'ה, יאללה. טוב, אנחנו עולים לבית לויה. שמה, הפסקה לא אחת בוקר? עוד שנייה אחת, אני הסתכלתי בינתיים, נתתי את הרשימה, אז בשבע הכתובות, שלוש פעמים מוזכר השם המפורש. תיקח את הרשימה, תסתכל. ארבע פעמים מוזכר השורש א' ר' ר' ארור, במובן של כללה. אז זהו. איפה זה? אפשר לזכור, מרד בר כוכבא. זו התקופה שדיברתי עליה, רוני קדום. הפאזה האחרונה זה מה שאנחנו רואים פה מולנו, הקיר הגדול הזה, כל הגבעה פה לא נחפרה עדיין, אלא הקצה שלה. אבל בסקר, ומה שכן חפרו, זה שכונה מימי הביניים. זו התקופה המממה. אז זהו, זה מה שיש לנו מבחינת ה... בסדר, אנחנו נתחיל לבקר במתקנים הביזנטיים, רומי ביזנטי. אנחנו נתחיל פה ממולנו, יש פה מערת בית בד, יפה ומורכבת. הבעיה היא, אנחנו המון אנשים והמקום קטן וצר. אתה רוצה להתחלק עם רובן חצי חצי? לא, נלך הכל ביחד. אז אני מבקש אנשים לרדת במדרגות, להסתכל, אני עומד למטה, יש שאלה או שתיים לשאול, אני לא הולך להסביר. דיברנו על בתי בד המון פעמים. אז אם יש איזו שאלה, לשאול אותי ולהסתפק בביקור החטוף הזה ולצאת, לתת לכם להיכנס. עכשיו שימו לב, חבר'ה, הנימוס אומר שתחכו לי לפחות. מעבר לכל דבר אחר, נימוס. תשימו לב, כשאתם יורדים במדרגות, מצד שמאל, יש פתח. תכניסו את הראש, וזה מקווה, יש שם בריכת מים גדולה עם שבע מדרגות גדולות ויפות. לא להיכנס, רק להציץ לו הפתח. זהו, אז שימו לב לזה, בקיר, בצד שמאל, מעל המדרגות רואים איזשהו תעלה חצובה בתוך הקיר שהוביל המים למקווה, שימו לב לזה. עכשיו, על המשקוף בכניסה בחזית אמורה להיות חקוקה מנורה, זה לא דבר גדול ולא דבר בולט, קשה להבחין, אבל תבחינו, וגם על המזוזה השמאלית של הדלת. איך זה נמצא כל השמאלית? כניסה למקווה או כניסה לבור? הכניסה לבית הבד. עכשיו, בית הבד, אני אגיד זה עכשיו ולא כל פעם שמה, עבר באיזשהו שלב הוא הפסיק לטפל, והפכו אותו למחצבה לאבן, וחצבו מהרצפה שלו, הרצפה היום נמוכה בערך 3 מטר ממה שהייתה בזמן שבית הבד עבד. אז קחו את זה בחשבון. נהיה שם בור פשוט. אז איך כל המשקולות נמצאות על התחתית של הרצפה? השאירו, אתה יורד, אתה לא העלו אותם למעלה, הורידו אותם. הם ירדו ביחד. עם החציבה, הורידו אותם למטה. אוקיי, אז... עוד פעם, אני הולך, אני רוצה להיכנס, לעמוד שם, לישון. התיקים אשר חול, אז אנחנו הולכים פה, אפשר ליד הפתח, ממש 20 מטר מאיתנו. אז קדימה.
שכאלה. אז אין לכם פה איזה שוק של תיאוריה די מבוססת שאולי מסבירה את הגלגולים האוכלוסייתיים האלה. דומים למינים? כמרכז חשמונאי אתה רואה את מרישה? כן, נכון. אז איך, אבל רובן, אבל איך זה קשור למינים של הגליל עם הסיפור של כפר נחום? זה מינים אחרים? כן. שם זה קדומים יותר, שם זה מינים קדומים יותר. שפחות או יותר התחנה האחרונה שלנו, יש לנו עדיין מאות מטרים ספורים לסיום המסלול. אנחנו כבר בתחומי הכפר דוויימה. חלק מהבוסטן שאתם רואים כאן הוא חלק מהבוסטן הערבי, המסורתי. בעיקר פה על הצפנות, על המורדות שתכף נטפס בהן במעלה הראשי שירד גם לכיוון דוויר, שזה לחיש, וגם לכיוון הבאר, כבאר ששירתה את הכפר. וכאן המקום לומר, אין לנו זמן, אז אני ממש הפעם באמת אין זמן. עם סימנים של חבר. עבר לזה, לרגיל. אז אני אדבר רק בהקשר של חמת השנבור. הכפר שיושב פה, כמו שאמרנו, כפר דוויימה, הוא כפר שקשור לאזור דורה, אלה כפרים שהם סוג של כפרי בת. הוא כפר לא גדול, כמה עשרות משפחות בודדות. הוא יושב כאן כחלק מהגוש הגדול של בית ג'יברין. אנחנו נעבור כמה קילומטרים מדרום לבית ג'יברין, באזור נידח יחסית, ואום שקף מדרום לו. אז יש פה כמה מזרות לא גדולות של ערבים, ואמרנו שהמחשבה בצה"ל מדברת בסוף מלחמת השחרור, אוקטובר 48, ולמעשה סוף מבצע יואב, על זה שצריך לעשות מעשה ולדחוק את המצרים משתי זוויות. האחת, לחתוך את הדרך שלהם לכיוון חברון ולכיוון ירושלים, דרך האספקה שלהם שמגיעה מכיוון מג'דל, ולדחוף את כיס פלוג'ה הרבה יותר מערבה, לכיוון פלוג'ה באמת, זאת אומרת, לצמצם את הממדים, ושנית ליצור בעלה אצל המצרים, שאולי כתוצאה מזה באמת ייסוגו, כי צהל מתמודד, וכמו שנראה עוד בהמשך הסיורים, לא יצליח לסלק את כיס פלוג'ה, עד יום הקריטת הסכם שביטת הנשק עם המצרים, קרי הנסיגה הייתה מוסדרת, בכבוד, ולא כצבא נסוג בבעלה. במשך חודשים. וכתוצאה מהחשיבה הזאת נשלחים כוחות גבעתי, ובאוקטובר כובשים את משטרת בית גוברין, וכמה ימים לאחר מכן ניתנת הפקודה לכוח של חטיבה 8, החטיבה המשוריינת, שבחלקה הקטן הייתה שריון וברובה חיל רגלים, קראו לזה חרמש, אנשי חרמש, ובתוכם עדיין אנחנו זוכרים את זה, אולי מי שביניכם בקיא בפרטים, במבצע יפתח, מככב גדוד הקומנדו של משה דיין, שכבר פרש ולא נמצא עם הגדוד הזה, והוא עדיין היה בכיבוש לוד ורמלה. אותו גדוד, גדוד 89, עם הג'יפים שלו והנגמשים הישנים שלו, הוא שמגיע במסגרת חטיבה 8 לאזור משטרת בית גוברין, הוא מקבל ב-29 באוקטובר פקודה להיכנס ולכבוש את המובלעת הזאת הערבית, כדי להרחיב את השליטה שלנו מעבר לכביש בית גוברין, שלא נשב רק בבית ג'יברין ברצועה דקה והערבים עדיין מסביב, אלא ניצור פה כברת ארץ. ואז הם מגיעים לפה רכובים בעיקרם על ג'יפים, מדובר על גדוד מתוך גדוד 89. הגדוד הזה הוא גדוד מעורב מבחינה דמוגרפית, שחלקו אנשי אצ"ל, חלקו אנשי לח"י, הם הכוח המשמעותי, בעיקר לח"י, והם יושבים, הם הנותני הטון בגדוד הזה, בטח במחלקה שהגיעה למקום הזה. ועכשיו בא סיפור עצוב, שהוא ידוע רק למי שבאמת חקר קצת על דוויימה, משהו כזה. אני התבססתי על הספר של הפצ"ר, של הפרקליט הצבאי הראשי לשעבר, שהיום הוא שופט, מנחם פינקלשטיין, שהוציא ספר של חקירות על כל מיני דברים לא נעימים שצה"ל עשה, דברים שקשורים למוסר קרב. אין לי שום קשר כרגע לדבר על דברים שקרו לפני שבוע או ימים, כן, השבוע שקרו. אני לא מדבר על משהו שההקשרים שלו בהכרח, בטח אני לא רומז לזה. אז כל מה שאני אומר הוא בהקשר לפרשה הזאת, ומה שאתם מנסים או רוצים להבין, כל אחד כהבנתו, אם הוא מעוניין להסיק מזה מסקנות. הפרשה הזאת היא פרשת הכיבוש של דוויימה. הכוחות כבשו ללא מאמץ ניכר את דוויימה, שהייתה זהירה ביותר, ו...
ורוב האוכלוסייה החל להימלט מתוך החושות שישנן כאן במעלה הגבעה וכאן מסביב לבאר, ולא נתקלנו באש עזה אלא אש בודה של אש נקל כלילה למדי. ובכל זאת הדיווח של המפקדים אחורה היה שבדוויימה יש לערבים קורבנות רבים, ושירד מפקד בכיר יותר לראות בשטח מה קרה. המגד עצמו הגיע לפה, קוראים לו דוב ססי, משהו כזה. הוא נבעל לראות עשרות גופות של ערבים, ביניהם זקנים וילדים ואימהות, שוכבים פה לאורך הדרך. והוא מיד הודיע את זה. אמנם הוא ניסה ליצור חיפוי לאנשיו, אבל הוא בכל זאת הודיע למפקדו יצחק שדה. יצחק שדה בא מתפיסות של גדוד העבודה ומתנועת החלוץ. הוא סוציאליסט על גבול הקומוניסט היה, והיה רגיש מאוד לעניין תואר הנשק. ויצחק שדה, הקריירה שלו נעצרה בשנים ההם. הוא בדי עמל נהיה מחט, ופקוד שלו, יגאל אלון, היה מפקד כל חזית הנגב. ואז הוא פונה ליגאל אלון, יגאל אלון אומר לו, תשמע יצחק, הוא אביו הרוחני יצחק שדה, כן? זוכרים עוד מחניתה, כן? ולכן הוא לא בא אליו את הכיפות, רק אומר, הדברים האלה חייבים חקירה רצינית, והדברים האלה מאוד מבישים, ואני לא חושב, יכול להיות גם בגלל שזה לחי, אז הייתה פה הקפדה יתרה, וחייבים לחקור את הדבר הזה. אבל נעשתה חקירה במשך חודשיים, שלושה, כולל נציג של התובע הכללי של צה"ל, שקשור בפרשת טוביאנסקי שהזכרנו בטיול אחר שלנו. שפירה. לא שפירה, תובל. תובל שפירה היה היועץ המשפטי לממשלה באותה תקופה, הוא גם מעורב בעניין הזה. זה עולה לחקירה, החקירה מראה שיש פה דברים שלא יעשו, אבל היא ברגע שהוכרז על רייבליטציה, על חנינה כוללת לכל המעשים שנעשו במלחמת השחרור, בדצמבר 48', אז גם כל אותם חשודים, והמ"מ רוטה, שהיה כרוך בדבר הזה, שהוא איש לחי לשעבר, כולם יצאו נקיים מן העניין הזה. מי שעורר רעש על זה, באופן מפתיע, כי אנחנו תופסים אותו כאיש ימני, איש ארץ ישראל השלמה לימים אחרי ששת ימים, זה נתן אלתרמן, שכתב בדבר בטור השביעי דברים בוטים ביותר, בלי לומר שמדובר בגדוד 89, בלי לומר את השם דוויימה, אבל פרסם את זה בערך 10 ימים אחרי הטבח של דוויימה. ולכן הרמזים שהוא שותל בתוך השיר, אני מקריא לכם קטע קטן מתוך השיר, מלמדים שכנראה זה הכוונה שלו לפה, ופינקלשטיין במחקר שלו לדוקטורט שלו טוען בתקיפות שהכוונה של אלתרמן היא על הטבח בדוויימה. השיר נקרא על זאת, על זאת זה לשון מקראית של ירמיהו, שבה לשון תוכחה, על זאת קיבלתם עונש, או תקבלו עונש כזה וכזה. אז אני קורא ממש כמה שורות, כי השיר הוא של 10 בתים, מלא חרון וזעם של נתן אלתרמן. חצה עלי ג'יפ את העיר הכבושה, נער אז וחמוש, נער כפיר, וברחוב המודבר איש זקן ואישה נלחצו מפניו אל הקיר. הנער חייך בשיניים חלב, הנסה המקלע וניסה, ואז הליט הזקן את פניו וידיו ודמו את הכותל כיסה. ואז אני קופץ קדימה ואומר, מחוגרי כללי לוחם ואנחנו איתם, מי בפועל ומי בפתיחת הסכמה, מתחקים במלמול של היה הכרח ונקם לתחומם של פושעי מלחמה. נכון, אבל זה על רמלה. לו יוכנו בידה, לו יוכנו בידה עונשים של פלדה, בתי דין של שדה, ותמוגר השלווה לוחשת אכן, אכן, ויראה את פניה בראי, יעמוד החייל העברי, יתגונן מכאות הציבור העברי. ומלחמת העם שעמדה לבליחת מול 7 גייסות של מלכי המזרח, לא תחד גם מפני אל תגידו בגת. מה הגיעו הגויים, מה הגידו? היא איננה פחדנית עד כך. ואת זה לקח בן גוריון. אל תגידו בגת זה ירמת. אתה יודע איפה זה מופיע? זה מופיע, ובטור השביעי. לא, על אחד הקירות של בית הפלמ"ח מופיע בעצמך. זה לא חשוב. והשאלה המעניינת היא מבאחרי אלתרמן. עכשיו, אלתרמן ידע את הדברים, הוא היה איש של יצחק שדה, ויצחק שדה שחרר אותו שבוע לפני זה ממילואים. הוא היה איש מילואים שישב בנגב עם יצחק שדה, עם הכוחות שירדו לניצנה, הוא שוחרר וכתב את השיר הזה כי הוא שמע מיצחק שדה שהיה איש ספרות וישב הרבה יותר מהנגב, ישב בקסית בתל אביב כל רגע שהוא יכול היה, בתוך מלחמת השחרור, שדה, הוא פגש שם, ומי עוד היה משתקע שם, אלתרמן,
ואז הם נפגשו והוא שמע את הסיפור. עכשיו יש פה הרבה רמזים, לא ננתח אותם, פינקלשטיין מנתח ומראה, וגם אומר, אומרת איזושהי מנתחת ספרותית של זה, שיש פה גם הד למישהו שלא הייתם מאמינים שהוא איש לחי לשעבר, וזה אורי אבנרי, שכתב את שואלי שמשון, ופגש בזעירה על הכפר שנהיה בו, שהוא ליד נחל אחיש, באזור נרבנים, בג'לידה, ושם הוא סיפר לו על השיר הזה, ובאותו רגע זירה חיבר את המוזיקה, וזה עבר לידיים של שושנה דמרי ושל משה וילנסקי, שהלחין את זה, סליחה, זירה, ושל שושנה דמרי, וזה הפך להיות מה שזה הפך, שלגר כזה גדול, ואז יש לנו פה את התשובה, הבחור עלי ג'יב שנכנס, ואל תגידו בגת, שזה אזור הפעולה, בדיוק, איראני, תל איראני, תל צפית, אז עוד חשבו זה צפית, ורמה שכאן היה דברים. בכל אופן, התחקיר הצהלי גילה, היה פה ביקור גדול, והגיעו לפה נציגים מהאום. הירדנים עשו מאומת אלוהים מהעניין הזה, יחד עם הפלסטינאים, נסו לניו יורק וניסו להקים ועדות חקירה עולמיות, להעמיד את ישראל על פשעי מלחמה וכדומה, ובסופו של דבר נשלחה לפה משלחת של האום, והיא קיבלה את הגרסה של צה"ל, שהמספר הנכון הוא מספר גדול, 80 הרוגים, אוכלוסייה אזרחית, כולם, ללא נשק, לא נמצא נשק לידם, אבל לא יותר מ-80. הערבים טענו למאות, משהו בין 300 ל-400, זה כנראה לא נכון, אבל גם 80 הייתי אומר, בהינף מקלע אחד או שתיים של חבר'ה שנכנסו וירו לכל הכיוונים, שלא היה צורך, וזה אומר דרשן. עכשיו יש ספר, ובזה אני מסיים את זה, ספר של יוצא לחי, נדמה לי, שכתב על ענייני גוש עציון. והוא היה כאן, והוא אומר, שמה אתם רוצים מאיתנו? הדם שלנו היה חם. אנחנו נכנסנו לפה, ומה אתם חושבים מצאנו בבתים שלהם? מצאנו מסמכים של גוש עציון, מצאנו קרעים של דגל שנלקח משם, מצאנו בגדים שהיה ברור לנו שום של יהודים. אלה, האנשים האלה השתתפו בפאזה של גוש עציון, נכנסנו בהם. אז זה אסור לנו גם מבחינה אתית, אבל זו לכאורה איזושהי הצדקה שאנשי גדוד 89 מצאו לעצמם. זהו, זה מה שרציתי. רגע. נפוליאון הפיץ את השיר, נתן הוראה לצה"ל וביקש רשות מאלתרמן וקיבל, הוא היה מאוד מקורב, הם היו מאוד מקורבים זה לזה, כמו שאתם יודעים, ואלתרמן הסכים, והדפיסו באלפי עותקים את השיר וחילקו פה לכל החטיבות כאן בדרום. ואפילו בגליל, שם גם היו כמה פרשיות שכאלה, והפיצו את זה בדברים האלה. עכשיו, כדי להראות לכם שאלתרמן חשב שהעניין הזה של עמידה בסטנדרט של תואר הנשק הוא לא פחות מהסמל של אותם נערים שהקריבו את עצמם, הנערים של מגש הכסף, בשיר האסופה של הטור השביעי, שהוא אסף את כל שיריו, למרות שזה לא מאותם תאריכים, הוא לקח את השיר מגש הכסף, שזה בשבילנו הסמל מלחמת השחרור, ולתואר של הבנים שלנו, והשיר הבא אחריו, בעמוד אחריו, זה על זאת השיר הזה. זה שיר מנובמבר, 19 בנובמבר 49, 48, וזה בדיוק שנה, כמעט בדיוק שנה, אחרי מגש הכסף, שהוא לא שיר של מלחמת השחרור, דיברנו על זה פעם, הוא שיר על החבר'ה שנהרגו בשמירה על צינור המים מדרום לרוחמה, באזור עין השלושה שם. שכחתי איך קראו לכפר הזה? הכפר הערבי שם? אור הנר. תאיות, משהו כזה. מועים. לא, בצומת שם יש אנדרטה, תאיות. נכון. לא ליד חוות השקמים, ליד... אור הנר. לא, רנם, דרומה. ליד נירים. אז על זה הוא כתב את מגש הכסף. אלה הנערים, בעיקר הנערה שם, שהיא יוצאת העיר העתיקה ממשפחה חרדית, שהתנדבה לפלמ"ח ונהרגה שם, בתוך התשיעה שנהרגה. זה תאויות נקרא המקום הזה. אז זה היה קרה בנובמבר 47, מיד אחרי חפטד בנובמבר. בסוף נובמבר או ב-1 בדצמבר, משהו כזה, ממש יום אחרי, היה בנחלים והיה שם. ואז הוא כתב את השיר. כן? אז למרות זאת הוא הצמיד, למרות השנה שמלחמה שלמה ביניהם, הוא מצא ששני ההקשרים האלה, תואר הנערים האלה שנתנו לנו על מגש כסף, בכל זאת קצת נחתם במה שהיה פה וכנראה היה בעוד כמה מקומות.
אני רוצה, מישהו ביקש שאני אצלם אותו במערה הראשונה שנכנסנו, עם סמרטוט כזה כחול, כמו, אז תבוא אליי לקבל לכם. אנחנו ממשיכים מפה עולים דרך הכפר דואי מה, להרחבה של המציאה, אנחנו כבר באיחור. מי שלחוץ בזמן, יחצה את ההרחבה ויגיע לרכב. בבקשה. יש עוד כמה דברים להראות שם מבחינה ארכיאולוגית. מי שלא לחוץ בזמן, יצטרף אלינו, ניכנס שם לבד יפה, לווילה ולמפעל מים. עכשיו אנחנו חוצים פה את הכביש במנהרה העתיקה. היא כבר בת 5 בערך מאז סמלו את הכביש. כאן אתה יש ציפור, נשאר כל הצורה של הכנף שלה נשארות וכל הגוף שלה הושחת. שם יש דג שאפילו את הדג הרסו לו את הפעמים. וזה משגדר את המסר. זה צלבים, נכון? זה לא יהיה... זה צלבים, כן. איתורים נוצריים שבשלב, הנה, זה למשל מגילן, אתם רואים, יש לו את המקור. זה איקונוגרפיה נוצרית קלאסית שמשדרים את הנושא של התום שלה בכולה ואת הנושא של חיות שמשרתות את ישו. ושוב, האלמנט המרכזי של מתפללים הוא שפע. מני, גם פה יש משהו, לא יודע מה זה. איזה חיה גם פה יש. מה קורה גם לנו, לא רק להם. מה קורה לנו, לנו כמו גורם אחר. בסדר, בטוח פה, זה נראה. אבנים עוד עומדות. המרטריון של תחתיו לא נמצא עם שרידים. הסורג במקום, הבסיס שלו עוד נמצא. ושוב, יש לך ניגוד בין אזור שהוא אזור שולי יחסית, ספר התיישבותי, לבין מבנה כזה מאוד גדול, מבנה ציבור. מאוד מכובד, והיה כאן מלא ממוזר. אם אתם תעמדו שם בחצר, יש שם אגן הקבלת החול, מאוד משוכלל, מתומן, הקבלת ינקות, כן, זה מתחם כנסיתי של מנזר. אתה הולך לשם, שרואה, יש לך אפילו חיים, אני יודעת, הלאה, דרך שמובילה וכל הדרך, כמה אבן אמה? לא כתוב שם. אבן אמה אמרת? נהרס, מי זה? איזה אבן אמה? סיפסנו עד לזה שהנחה, אבן נוסף של רצפה. זה מי עומד? סלום, הגדר עכשיו יש שם אפילו מערכת צינורות להשבת מים בתוך האגן, תראה נורא נחמד שמסביר אבן ענקית מי שהוא בן מקצוע זה הרעיון שאתה מוציא מים מקושים מהבאר הזאת כאן אתה מסביר תינוקות וכאן אתה בא, יש לך מערכת הזנה, גם אתה רואה שהיא סתומה בחלקה שיותר כנראה מושכת מים ממקומות חיים אבל זה הבור המרכזי, הוא יבש היום זה לא בור התבלה. זה בור שמעלה מים למערכת התבלה פה. זה אגן התבלה קלאסי, ביזנטי, מוכר, טיפוסים, גם בהר הבית מצאו כזה. מה זה האגן הזה? וזה להתבלה של תינוקות. מה אתה אומר? זה תינוקות שם, לא? לא, זה לבני אדם בוגרים. מה, זה מקווה? זה אגן התבלה של נוצרים. זה כמו מקווה עצמם? כן, לא, זה הטקס הדתי שלהם. לא צריך הרבה יותר. מה הם צריכים עוד? אז אם האדם לא הוטבל בנערותו. הוא אינו יהודי. זה נקרא חידוש התבלה. לא, זה לא חידוש התבלה. אדם שלא הוטבל ונגיד נכנס לדת הנוצרית, או משנה את האמונה שלו במונופזיטי לקט אחרת שאני לא בתקוי בכזה, עובר כאן את ההתבלה כבוגר, כאן יש לך אגן התבלה לילדים, ושוב, מערכת השבת מים מאוד מתוחכמת, שהשרידים שלה נמצאים כאן, תראו. יש צינורות להשבת המים, וזה מאוד לא ראיתי דבר כזה. יש כנסייה? זה מתחם כנסייה. רואי נה, זה מה? יש לו אלמנטים אדריכליים. משהו לא הגיוני, אם אתה אומר השבת מים. אתה מכניס מים מלוכלכים למים נקיים. נכון, כי הרעיון של זה לא צריך להיות מים נקיים. מה זה? רעיון שזה מים קדושים. לא פה, אבל פה. כלומר שלא השתמשת בבור הגדול הזה. אתה ממלא את המים מעל הסוף. הבור הזה, מים שהגיעו אליו כנראה בגלל שזה היה פתוח, כל מה שמילה ירד אל תוכו. נכון, עכשיו תסתכל, יש שם מעין מקום לסריג עץ או לתריס עץ, אתה רואה פה? שחוסם את הזה. וכשסיימת את ההתבלה, אתה לא צריך את כל המים עד הסוף.
אתה מחזיר אותם למטה. הנה חלק מאוד צינורות, אתם רואים, יש פה עוד חלק מצינורות. הקרמונים היו חכמים ולא היו מחכמים. משהו, אם תמיין ששארו לבור הזה, איפה המערכת הזנה של הבור? זה הבור הזה מכל השדה, מכל המשטח הזה. זה מהגגות. בואו תראה, כאן היה גגות, הכל היה מטבלו פה. גגות, תראה לך, הכל משופע. אני... המשטח משופע, המים מתמלאים לפה. האבנים האלה הן חדשות, הן לא היו כאן. אתה יודע? לא חלק מה... מה זה הערים אותן שם? זהו, עכשיו זה לא קטן, שיש לך מבחן כנסייתי משוכלל שעומד לך פה עם ים עם הבד זה הים ויש שם בית בד שלם וכל זה קומפלקס אחד מתוכנן, כלומר היה כאן קומפלקס תעשייתי, מה ייצרו פה שמן קדוש או מה? אני לא יודע, אני לא אמציא לך דברים שקשה לי לדעת אבל אני יכול להראות לך כן דבר אחד שאנשים לא ישימו לב אליו. איך זה מסיבה? כן. כמו בטלפון סלולר? זה מה שאני... לא תצרח, לא? לא בא. מה לא יודע, לפחות עוד 10 מטר קדימה, בדרך כלל שאתה עולה רגל, אתה נכנס ויש לך את הקודש הקודשים מולך, ויש לך כאן אבנים של אקסנדרה יפה עם עמודים, אתה הולך ישר, עובר את האבן ספאי ומגיע לתוך הכנסייה עם כל הסמלים של השפע וכו'. מנזרים כאלה בדרך כלל זה מעורבות מדינתית, המטרה שלהם היא לנצר את האוכלוסייה. והם הופכים למרכזי השפעה, אנחנו מכירים את זה מהגריזים, אנחנו מכירים את זה מאזור דר קלעה. מבנים גדולים ומאוד מפוארים. זאת אומרת שהשלטון, זה לא מקומי, השלטון מהשפעה. נכון, ובשלב מסוים באים לכאן התושבים, עם אמונה חדשה כנראה, שוברים את כל הצלמים בפנים, ואתה רואה את ההשחתה המכוונת של הפסיפס. בזמן שהמבנה עוד עומד אפילו. זה המוסלמים. כן, ברור. עכשיו יש גם צלב, יש שם עמודים צלב בתוך הכנסייה, שאתה יכול לראות אותו, מצד ימין של הבסיס. זה מה אגב בדרך שעברתם ועליתם, מה ראיתם שם? מהבורות, אחרי הממגורה, מה היה? הרי הקולומבריום? היה קולומבריום ראיתם? קולומבריום, בבית בד. ענק, כן. יש כאן גם בכפר ממלוכי לא קטן. כן, גדול, הוא הראה לנו. עם בתים. תראו איזה ריצוף, תראו מה זה לסחוב אבן כזו. ולהתאים אותה נחת לשני. עכשיו זה שפוך, כאן זה היה הכל מלוטש. ותראו, זה אבן אחת. אבן שלמה. אז העשירים יבנו אבן, היותר עשירים יבנו... האזור הזה, ספור הספר, הוא מאוד לא יוצא מבחינה יישובית. היו בתקופת הבית הראשון, היו פה אדומים, אחר כך התפשטו גם על חשבון מדינת ישראל, ולכן מקללים אותם במגילת איכה. על מה מתלוננים? על האדומים ועל הזוועות שלהם. האזור הזה אדומי נכבש על ידי... אני חושב, אורקנוס ב-1120 לפני הסולאבר, ב-12 לשמונה שנים. גייר אותם, אחר כך בתקופת מרד הגדול, מכאן יוצאים הקנאים, אחר כך תקופת בית שני, האזור הזה הוא עדיין יהודי חקלאי, סובל קשות, בתקופה האסלאמית יש כאן עדיין קהילות יהודיות פורחות יחסית, אבל שינויים בבסיס החברתי, הכלכלי של... מעבר מפסקת גידול יין ושיווקו. ואגב, בהר חברון הוא המרכז המרכזי בארץ ישראל לייצור יין, אנשים לא יודעים את זה. בתקופה הערבית עוברים לייצר צימוקים ולייצר כל מיני דבס ודברים. אבל כל השינויים האלה, כולל העובדה שזה אזור ספר, ונכנסים לך אוכלוסיות שוליים של בדואים למעשה במאה השמינית, המערך הישיבי כולו פורס. איפה כן נשארים יישובים? בחלקים יותר גבוהים של ההר. במקומות כאלה, הם לא יישובי קבע. בתקופה הערבית, מרכז היישוב, למשל בדורה, הם יורדים בעונות האלה לשפלה ומאבדים חקלאית וחוזרים. או יישובי רועים, ולכל אחד יש לו בסיס כלכלי שונה. למעשה השרידים האלה נקברים מתחת לקרוב למטר אדמה. ואנחנו כאן בשיפולי הגבעה, ואפשר לראות את זה. וככל שאנחנו, תסתכלו את המדרון של הגבעה והאזור של האפסיס, שם השתמר הכי טוב, כי האדמה מילאה אותו וסתמה אותו. יש חורבן מאורגן של המבנה הזה, הוא נלטש, ולאחר מכן היישוב הולך לאן שהוא הולך. מתחדש במאה ה-14, המאה ה-15, המאה ה-16. זה הכל ביזנטי, זה יכול להיות מהמאה ה-5 עד למאה ה-7. כי זה מיוחס... זה התקופה הרומית. למשל, הגנים כאלה אנחנו מוצאים רק מתקופת תאודוסיוס, שזה מאמצע המאה ה-5. הצמרת הזאת מקורית? בטח. זה חרס. חרס, וזה אגן הקבלה. כמו שהסברתי, ובור מים שמשמש, וכל המתחם הזה משמש צרכים פולחניים. שימו לב, יש גם פה מבנים
יש פה גם פסיפסים עם דברים שאני לא יודע להסביר, למשל. יש לכם פה פסיפסים. יש כאן שקע מתוכנן, שמה המטרה שלו אני לא יודע. אבל שים לב שזה יותר גבוה מהרצפה. לא, לא, זה... יכול להיות שהרצפה שקעה. זה מבנים ו... זו טענה, זה לא בטוח שזה נכון, אבל זאת אחת... אבל זה ברור שמישהו בנה את זה, ידע מה הוא עושה. הרעיון הוא שהם שוטפים, פה מצטבר הלכלוך, לוקחים אותו... ולוקחים אותו פעם ב... אז יפה מאוד. אז תסתכלו שוב על האזור המדהים הזה. אתה יכול לראות אותו עובר תהליכים של השבחה ומגדלים פה זיתים כנראה בכמות שצריכה שני בתי בד, שלושה בתי בד גדולים. כאן לפנינו יש שטח שהוא אדמה עידית, אדמה חקלאית, ולראיה עדיין השטחים פה מעובדים. עיבוד אקסטנסיבי מודרני עם מכונות. ומה שנקרא בערבית וייר, אדמת סלעים, שעברה גם הסדרה, אתם לא רואים כמעט אבנים בולטות, אלא רק בשולי החלקות. שם יהיו גפנים בטח במקומות ה... כאן היה כנראה יותר זיתים, כי עובדה שמה שאתה מוצא כאן, אלה את המבנים של... בוא נגיד ככה, אתה יודע שבתקופה הביזנטית היה כאן גפנים. היה כאן זיתים, כי אתה רואה את המתקנים. גפנים אין, כן. גפנים קרוב לדעיה. עכשיו, אתה למשל במשק הערבי, האזור הזה משמש היה בעיקר לגפנים. זיתים היו מגדלים באזורים אחרים, אבל האם... אבל הערבים הרי האסלאם לא שותה. נכון, אבל מגדלים צימוקים. חברון התפרסמה כמובן... בשני דברים, בענבים שגדלים בעונות מאוחרות יותר, באוגוסט וספטמבר, מתוקים, ומתוקים ומייבשים אותם. דבר אחרון שאני רק רוצה להכנות תשומת לבכם פה, שאם היום גדלים פה עצי חרוב ועצי אשחר קצת ועוד כל מיני עצי חורש ים תיכוני, מנוון, זה אומר שהשטח מבחינה אקלימית מתאים לגידול זיתים. וזה בלי שום טיפול אדם יד אדם עשרות בשנים. אז רגע, פה זה מתקופה הביזנטית, גם הקליפייה. כאן יש קליפה. נוסף על זה, נחפה פה בית בד. בניגוד למה שאנחנו ראינו, בית בד תחתפי, הבית בד הזה הוא בנוי פה בצד הדרום מזרחי. ועוד יותר למעלה נחפרה גת עם משטח בריחה מצופה, עד כמה זה זוכר לי, עם פסיפס תעשייתי. ממש בחלק המזרחי של הכנסייה. עכשיו כמה מילים לגבי, אנחנו לא נאריך יותר מדי כי אנחנו ממש עכשיו בחוסר זמן, אז נדבר כמה מילים לגבי הכתובות פה. בפסיפס יש כמה כתובות. לפני הכתובות, הפסיפס הזה במאה השביעית עבר תהליך של השחתה, אבל השחתה סלקטיבית, מכוונת, לא, לא, נקודתי, סלקטיבית, לא? לא סלקטיבית, השחתה, לא חשוב את הכל, השחתה מבוקרת, השחתה מבוקרת, כי תשתשו פרצופים, תשתשו ראשים של חיות, אבל ישר תקנו באותם אבני פסיפס, עשו תיקון פיקסליזציה עשו במקום, זאת אומרת לא חירבו והלכו הביתה. זה מוסלמים עושים את זה. זאת אומרת זה תהליך שהנוצרים עשו את זה, אבל זה היה בפקודת השלטון הערבי. אז עכשיו מה שכן, מה שהם הצליחו להעלים כנראה, פה אני דורך עכשיו על שאריות של פסיפס, מלא דמויות אדם. פה, בפס הזה, נכון. נשארו פרצופים. רואים את הפרצופים. יש פה חמישה-שישה כאלה פרצופים, הם הצליחו את אלה להשאיר. אז תשימו לב לזה אחר כך. כיסוי זה באדמה. עכשיו, יש פה כמה כתובות בזה, בפסיפס, אני אנסה לקרוא את התרגום שלהם. הכתובת פה, הכתובת הזאת. איפה? הזיזוש. מה שכתוב פה, מה שכתוב פה למעשה, אזיזוס וקיריקוס וברחם הקדישו את ההיכל, זה מה שכתוב פה. בקפלה יש כתובת, בחדר הארוך הצפוני, יש כתובת שאומרת הפנגיה למנוחתו ולזכרו של אוטיוס הקדישה את הפסיפס, הפסיפס ההוא. פה בצד ימין יש כתוב, בצד שמאל, בצד הצפוני
לפי הבנייה פה, היה פה מגדל, אז טוב, הפס ממולנו, כתוב האדון ישו המשיח, תן, לא, סליחה. פה כתוב, אדוני ישמור צאתך ובואך, ליד אגן התפילה יש אור לצדיקים בכל, פה בחדר הזה, במגדל אמרנו, בצד המזרחי של הקפלה יש כתובת, האדון ישו המשיח תן מנוחה לתקלון עמתך. זהו, אנחנו תתרשמו מהפסיפס ואנחנו נמשיך ללכת. דרך אגב, עוד משהו, יש פה מערת קבורה, יש פה גם מערת קבורה בצד הצפוני, איפה שאנשים שם עומדים, אפשר לרדת לראות, לא ממש כדאי, אבל אפשר. אתה רוצה פנס? אני לא יודע, יש מה לראות.